חדשות ספורט יום חמישי 14 באוקטובר, היום מכבי תל אביב תשחק בצרפת מול וילרבן, 9 בערב, שידור ספורט 5. מכבי תל אביב החלה את משחקי העונה ביורוליג עם ניצחון על ביירן מינכן 69-68, אחרי כן הפסידה מכבי תל אביב לכוכב האדום בלגרד ביד אליהו 63-75, וביום שלישי לפני יומם הפסידה באיטליה מכבי תל אביב 83-72 למילאנו. אתמול בליגת האלופות של פיבה הפסידה הפועל ירושלים למנרסה הספרדית 68-73. כדורסל יורופקאפ, אתמול ביורופקאפ הפסידה הקבוצה הבולגרית רילסקי ספורטיסט לאילת 86-94. אתמול במשחק נוסף ביורופקאפ גברה רג'ו אמיליה האיטלקית 93-70 על גלבוע גליל. משחקי הכנה ב-NBA, פיניקס ניצחה את פורטלנד 119-74. פיניקס ניצחה את פורטלנד 119-74, 45 הפרש, ושרלוט הפסידה לדאלאס 68 הפרש. שרלוט הפסידה לדאלאס ב-68 הפרש, 59-127. אני חוזר, שרלוט הפסידה לדאלאס 59-127. כדורגל, אתמול בליגה הלאומית הפסידה ביתר תל אביב 1-2 לרעננה. נבחרת ישראל הצעירה ביום שלישי במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות צעירות ניצחה 2-1 את לטביה. עד כאן הספורט, יום נעים לכולם, סוף שבוע נעים, ולהתראות.